טוב, קודם כל אנחנו רוצים להקדיש את השיעור היום גם לעילוי נשמת מיכאל בן אילנית ניסנוב, בחור צעיר בן 20 שנפטר בניו יורק מהמחלה. היה מתמיד גדול, לומד ברוך השם מדי יום, היה בחתונה שלי בניו יורק, בירכתי אותו עוד בחתונה שלי, אני זוכר, ונפטר לפני שנתיים מהמחלה, ועד עכשיו למשפחה קשה לקבל את זה, הגם שכבר עבר יותר משנה. הגמרא אומרת גזרה על המת שהשתכח מהלב אחרי 12 חודש, עדיין קשה להם, ואנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא רחום וחנון ועושה הכל לטובה, ולכן אין להתקשות על המת יותר מדי, כמו שלמדה הגמרא מועד קטן כבזיים, יכול לבוא טרגדיה על בן אדם שמתקשה יותר מדי על מתו. אז אנחנו מברכים את המשפחה שמהשמיים ינוחמו ולא ידעו דאבה עוד. הסוגיה שאנחנו רוצים לעסוק בה היום היא קשורה לגאולה. אנחנו היום יושבים בתשעה באב, כולנו בתענית, כולנו אבלים, חפויי ראש על בית המקדש הנחרב, ובחצי השני של היום כבר נולד משיח צדקנו. הגמרא בירושלמי בדף י"ז מסכת ברכות, הגמרא אומרת שמה שמשיח צדקנו נולד בתשעה באב, אז החצי השני יש בו קצת יותר נחמה. אתה רואה, כולנו יושבים כבר על כיסאות, יש נהגו להקל ללמוד גם לאו דווקא דברים הרעים, והיה הרבה יותר נחמה בחצי השני של היום, למרות שחזל במסכת תענית בדף חפתת עמוד ב' עמוד א', חזל אומרים שעד רבה, חצי השני של היום, שם התחילה הטרגדיה. מה קרה? הציתו את טהור באיכל, התחילו לשרוף את בית המקדש, והלך ובער כל העשירי כולו. אז אומרת הגמרא, אז אם הטרגדיה, עיקר הטרגדיה שבית המקדש נשרף היה בעשירי, אז תקבעו אותו בעשירי. למה קבעו את תשעה באב בתשעה באב, שהיה בעשירי באב? אומרת הגמרא, התחלת הדפורענות העדיפה. קשה ומצער מאוד ההתחלה של הפורענות, מה שבא אחר כך התגלגל אחר כך, אבל ההתחלה זה העיקר. אני שואל, אם כל הטעם הוא רק בגלל שהתחלת דפורענות העדיפה, אולי לעתיד לבוא, כשהקדוש ברוך הוא יהפוך לנו את הימים האלה לשמחה, כמו שכותב רבי חיים פלאצ'י, שיהיה חג ראשון וחג אחרון. חג הראשון יהיה י"ז תמוז, חג אחרון יהיה תשעה באב, וכל שלושת השבועות האלה באמצע יהיו חול המועד. אז אני לא יודע אם אנשים שמחים כל כך בלחות חול המועד, יש כל כך הרבה מגבלות והגבלות, אבל עדיין זה כנראה שזה הולך להיות חג גדול. אז אני שואל, זה הולך להיות החג האחרון בתשעה באב או בעשירי באב? ויכול להיות שזה יהיה גם בתשעה באב וגם בעשירי באב, יום האריכתא, ואנחנו מחכים ומצפים כבר שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו גאולת עולמים. ואנחנו, יש סיבות גדולות טובות מאוד להגיד שאנחנו אוטוטו קרובים לגאולה, הגם שההתקפה האיראנית והאיומים שלהם די מתמהמהים, אבל הכל לטובה. אנחנו יודעים שזה לא דווקא בגלל מה שהם יעשו או לא יעשו המשיח יבוא. בכל מקרה משיח יבוא, ובכל יום החכה לו הגם שהתמהמה, וזה אחד מהיסודות העיקריים של הדת. וכותב הרמב״ם, אין לאדם חלק בתורת משה רבנו עד שיאמין שמשיח צריך לבוא ולגאול אותנו. ב-11, ב-13 עיקרים של התורה הקדושה אנחנו מוצאים שקדוש ברוך הוא ישלח את משיח צדקנו, ואנחנו מחכים לו, הגם שהוא מתמהמה, אבל כבר לא נשאר הרבה לכביש הזה של הגלות, ואנחנו מחכים כבר להגיע למחוז של הגאולה. כמה אנחנו יכולים להיות בדרך, רוצים להגיע כבר הביתה, רוצים להגיע לבית, לראות את אבא שלנו, לחזות חזרה את השכינה שחוזרת לציון. אז כשהמשיח יגיע, וזה הולך לקרוא אוטוטו כאמור, אז יש מקבץ של ברכות שצריך לברך עליו. אני חקרתי את הנושא והקפתי אותו מכל הכיוונים שיכולתי למצוא מקורות, אם יהיה עוד מקורות מלבד אותם שאני אזכיר בשיעור ואתם יודעים אותם, אז כמובן שאני אשמח לשמוע, אולי בנה גם אנוכי. אבל כל המקורות כולם כתבו פלפולים, אף אחד לא יודע באמת מה הולך להיות, כי החז"ל לא תיקנו ברכה על המשיח, הם גם לא תיקנו ברכה על הגאולה, אבל יכול להיות שכן. לא יכול להיות מציאות כזאת שאתה תקנה חולצה ב-20 שקל ותברך עליה שהחיינו, ולזכות לראות את פניו של משיח צדקנו לא תברך שהחיינו. כאילו מה, 20 שקל חולצה יותר גדולה מאשר משיח צדקנו? אולי לא עושים כאלה קל וחומר, למה? כי לא תקנו על זה ברכה. על מה שתקנו חז"ל ברכה,
מברכים, ועל מה שלא, לא, ולא קשור לשמחת הלב. אבל ההודיה, אם חז"ל אומרים שכימי צאתך מארץ מצרים הראינו נפלאות, נון פלאות, כפול 50 ממה שהיה במצרים, אז ודאי שעל כל המופע העצום, הגאולה העצומה, שעתיד הקדוש ברוך הוא לשדד כל מערכות הטבע, בהכרח שצריך להגיד איזה ברכה, איזה תודה. אז מה אתה רוצה, שנעשה איזה סעודת הודיה עם, אני יודע מה, עם קובה וגוג'גוג'ה בבוקר של שבת, בתפילה? מה, בוא נח, חיכינו 2,000 שנה לגאולה הזאת, סבלנו את הגלות הכי קשה מכולם, זה הגלות האחרונה של הערב רב. יותר גרוע מכל הגלויות כולם, כמו שכותב הזוהר פנחס, יותר ממה שאומות העולם עיכבו את ישראל, הערב רב מעכבים את ישראל. אתה רואה כמה אנחנו סובלים מהערב רב עד היום? לא מפסיקים. עכשיו, אם זה היה בצורה שהם באמת רוצים חברה שוויונית על כל המטלות והזכויות, למה את הערבים אתם משאירים בצד? גם הערבים הם חלק מהחברה, גם הם אוכלים ביטוח לאומי, גם הערבים הם אלה שהם מקבלים זכויות של אזרח. מה, יש להם רק זכויות בלי חובות? ואיך זה יכול להיות שכל הטכניון מלא ערבים? כל הטכניון עושים להם אפליה מתקנת ולא נותנים להם ממוצע גבוה של ציונים כדי להכניס אותם לטכניון, אפילו ממוצע נמוך. אני אף פעם לא הבנתי למה קוראים לזה האוניברסיטה העברית בהר הצופים. צריך לקרוא האוניברסיטה הערבית בהר הצופים. יש שם יותר מוסלמים ונוצרים מאשר יהודים בכלל. אז אם באמת היה אכפת לכם חברה שוויונית ולגייס את החרדים ולהפסיק להם את הקיצור צבאות של המעונות ולנסה הכל לחבל, הכל לחבל, אז אנחנו בהכרח צריכים להודות לקדוש ברוך הוא שיגאל אותנו מהם. וזה אחד מהטעמים למה עתיד להיות מלחמת גוג ומגוג. כשעשיתי לכם שיעורים על גוג ומגוג הזכרתי כאן 3 טעמים, ואחר כך התחדש לי טעם נוסף. אז אחד הטעמים כמובן זה שהקדוש ברוך הוא יסיר מעלינו את הערב רב, וכל היהודים ינצלו, מי שהיה יהודי ובשם יהודי יכונה והלך בדרך השם ועשה רצון הבורא, שמר שבת, שמר את המועדות, לא הוציא את עצמו מכלל ישראל, הוא ינצל. תורה וגמילות חסדים, סנהדרין צדיק ח' ב', אבל מי שלא הלך בשם השם, מי שלא קרא בשם השם, אין לו מציאות להינצל, אין דרך אחרת להינצל, כיוון שכל המלחמה הזאת מטרתה זה לברר את הקוצים מהקרם. אז מה, ישאיר לנו עוד קוצים? הוא בפרט הערב רב. ואם כבר הזכרתי בשיעורים הקודמים את המערכו בספר הגלגולים, דף צדיקי עמוד ב', כותב המערכו שאנו בדורנו, הוא מדבר על לפני 450 שנה, רוב אנשי דורנו ערב רב ולא יהודים. אגם שכולם נקראים ישראל, כולם נולדו בארץ ישראל, כולם מדברים עברית, כולם לכאורה בנים של אברהם, יצחק ויעקב, ולא. כותב המערכו המון, גם ערב רב על איתם, מעורבבים בתוכנו ונראה כאילו זה יהודים וזה לא יהודים. אז הגמרא מביאה כמה סימנים לבדוק, אני גם הבאתי בשו"ת שלי מרכבות ארגמן חלק ג', סימן ל' באבן העזר, סימנים לבדוק, כי אתה רוצה לחתן את הבת שלך, אתה לא רוצה ליפול על איזה ערב רב אחד, ומה תעשה, איך אתה תדע, איך תדע? אז יש כמה סימנים, והגמרא בביצה בדף ל' ב' אומרת, ונתן לך רחמים וריחמך, מלמד שמי שמרחם על הבריות, מי שאוהב את הצדקות, מי שהוא יש לו מידות טובות, הוא בהכרח מעם ישראל. ומי שאין לו מידות טובות, כגון שהוא עקשן גדול ושונא גדול ונותר טינה בליבו על חברו ולא יודע למחול, עליהם נאמר הגבעונים לא מבני ישראל אמה, וזה רמז שהוא לא מעם ישראל. אם הוא לא מרחם על הבריות, רמז שהוא לא מעם ישראל. כל מי שהוא מתנכל לתורה הוא לא מעם ישראל, אגם שהוא לכאורה יהודי, אגם שהוא לכאורה יושב כאן בארץ ישראל ומדבר עברית ונמצא חלק בתוכנו. אנחנו לא יודעים בדיוק למדוד את המדד כמה זה שונא וכמה זה מרחם, לא יודעים, אבל הקדוש ברוך הוא שהוא ידע להבחין בין טיפה של בכור לטיפה של עינה של בכור במצרים, אז הוא ידע להבחין בין טיפה של יהודי לטיפה של ערב רב בארץ ישראל. וכשתתחיל פה המלחמה והחגיגה, שיהיה חלילה וחס יהיה בירור אחרון, אז יהיה מלחמה, ובמלחמה אנשים נהרגים. ומשמע מרבותינו המקובלים שאלה שיהרגו זה דווקא ערב רב, שהגיע הזמן לברר אותם מהכרם, להוציא אותם מעם ישראל. אז כמו שהוא בירר בין טיפה של בכור לשינה של בכור במצרים, ככה הוא עתיד לברר בין טיפה של יהודי לטיפה של ערב רב כאן באחרית הימים. אחד הטעמים הנוספים שיש למה יהיה מלחמה גדולה באחרית הימים, זה כדי לקדש
את השם שלו בעולם, התגדלתי, התקדשתי, נודעתי לעיני גויים רבים, איך הוא יעשה את זה בנסיבות רגילות? צריך שיהיה קטסטרופה, צריך שיהיה קושי, צריך שיהיה צרה וצוקה שאתה תזעק להקדוש ברוך הוא. אז הוא, כשהוא שם אותך בפינה ופתאום ויצא ביום ההוא ונלחם כי ילחמו ביום קרב, הקדוש ברוך הוא בעצמו, שזה יהיה במערכה האחרונה של המלחמה. המלחמה מתוארת ביחזקאל למד זין למד ח' וגם בסחריה י' ג' י' ד', אבל זה שלושה פעימות, שלוש פעימות של המלחמה. פעימה ראשונה ארץ ישראל, פעימה שנייה ערי ירושלים, פעימה אחרונה בתוך ירושלים המלחמה. ואם חז"ל אומרים אויבים ייכנסו לתוך ירושלים, הכל יהיה כאן בתוך ירושלים, אז יהיה מלחמה. רק בפעימה האחרונה לקראת הסוף השם מתגלה, לפני זה הוא נותן לנו להתבשל ולראות ששב תשועת אדם, ואי אפשר לסמוך יותר לא על הצבא ולא על אמריקה, ובסוף הכל יתהפך חס ושלום עלינו, עד אנחנו נקרא בשם השם וננצל. אחד הטעמים שלא הזכרתי למלחמת גוג ומגוג, זה כמובן לצרף את האדם מהאבונות שלו. אתה עם האבונות שלך, אתה רוצה לראות את הפנים הקדושות של משיח צדקנו? בוא, מה שאבותיך ואבות אבותיך לא זכו, אתה רוצה לראות אותו עם האבונות, עם הביטול תורה, עם הלשון הרע? אבל אנחנו רוצים לראות, אז מה, תגמור את כולם? אז מי יקבל את משיח צדקנו? אז מה חז"ל אומרים, בעולם יקדים אדם פני מלכי אומות העולם, שאם יזכה יראה פני משיח צדקנו, בגמרא במסכת ברכות בדף ט', בשביל מה אני צריך את זה? אלא מה, דף י' ט', סמך, שלוש פעמים בגמרא שמה, אלא מה, מי שישאר לו אבונות, בהכרח הוא יצטרף על ידי היסורים שהוא יסבול במלחמה, והמלחמה תחפר לו תאבונות, ואז הוא יזכה לראות למשך צדקנו ואת הגאולה. הבנתם? למה המלחמה? זה עוד סיבה למה צריך את המלחמה. למה זה צריך לבוא בטרגדיה? למה זה צריך לבוא בפחד? הלו חז"ל כבר אומרים בי"ז מגילה, מלחמה התחלת הגאולה. למה צריך מלחמה? אז כדי לצרף את האומה, וגם כדי לקדש שם שמיים בעולם, וגם כדי לצרף את האומה, כל אחד ואחד מעצמו מהאבונות שלו. ככל שיש לו יותר אבונות, הוא יצטרך לסבול יותר מהחבלי משיח ומהמלחמה עצמה, ואז הוא יהיה qualified, הוא יהיה ראוי לראות פני משיח צדקנו. בכל מקרה, כשאנחנו נראה את המשיח, על איזה ברכות אנחנו הולכים לברך עליו? כי לא יכול להיות, הלב מתמלא בשירה, בזמרה, כמו שחז"ל אומרים, עד שלא באו ישראל לים ואמרו שירת הים, לא אמר אדם מעולם שירה להקדוש ברוך הוא. ולכאורה זה סותר מדרש אחר, כי בשוחר טוב על תהילים כתוב שאדם הראשון הוא היה הזמר הראשון, הוא שר סינגל, מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות להשם, הוא זמר הראשון. אז מה זה לא היה אדם שהודה להקדוש ברוך הוא? ההודיה של האומה ביחס לנס העצום של פתיחת הים, שראו קובים של מים עומדים כמונד נוזלים, זה כולם התפרצה מהם האהבה, ההוקרה לטוב, לתודה לבורא, וכולם שרתה עליהם רוח הקודש ואמרו את אותם מילים, כי הם לא בדיוק יודעים את המילים האלה מהתפילה, הם עכשיו אומרים את זה פעם ראשונה, אז איך הם ידעו כולם את המילים? מחלוקת בתוספות בגמרא במסכת סוטה, אני לא נכנס. אחד הטעמים, שרתה עליהם רוח הקודש. אז גם אני מאמין ששיבוא משיח צדקנו ואנחנו נצטרך להודות לקדוש ברוך הוא על הפדיון העצום שפדה אותנו מהערב רב, ופדה אותנו מאומות העולם ומטילים וכתבמים ופצצות וכל מיני חיזבאללה וכל מיני ארגונים למיניהם שבתוכנו ושלא בתוכנו, אז יהיה הכרח להודות לבורא. אז מה הברכה? אז יש כמה וכמה ברכות. אז איזה ברכות? אז שכמו שמה שרתה רוח הקודש וכולנו נדע, אני חושב שרוח הקודש זה קצת מקביל לוואטסאפ היום. למה? אני רוצה להגיד לכולכם איזה הודעה. איך אני עכשיו יכול להגיד לכולכם הודעה? ואתם לא רק אתם, כל היהודים בעולם צריכים עכשיו לברך, כי יש עכשיו עניין לברך גאל ישראל, לדוגמה. איך אני אמור להגיד להם את זה? איך אני אמור לתפוס את כולם? זה נמצא בשלומי, והוא נמצא באלעד, והוא נמצא באלת, והוא נמצא... איך אני אמור להגיד לכולם, הגיע הזמן, הנה, תברכו. או ששומעים כל שופר, לשמוע כל שופר, או כל הברכות שאני אביא עכשיו. איך הם ידעו? אז היום של כל אחד יש הודעות בפלאפון, אז אפשר לשלוח הודעה, טאק, כולם קיבלו את ההודעה, מברכים. נייס.
Very nice. קצת כמו רוח הקודש. כולם קיבלו את המילים של שירת הים בפלאפון השיר על השם כי גאו. אולי יהיה איזה שיר אחר, אני לא יודע. אבל כשיש שיר אחר אנחנו לא נצטרך הודעות בפלאפון, יהיה רוח הקודש על כולם וכולנו נדע לבד. אולי המשיח יוציא שולחן ערוך החמישי, יש לנו ארבע חלקים, שולחן ערוך אורחיים, יורדיה ואבן עזר וחושן משפט. אולי יש שולחן ערוך העתיד, דומה למה שכתב הערוך, שולחן ערוך העתיד, קצת דומה להלכות שהרמב"ם מביא, הלכתה למשיחה, הלכות למשיח צדקנו. אבל הכי קרוב בעיניי שיהיה לנו פשוט רוח חדשה, רוח חדשה כמו שכתוב, אשפוך את רוחי על כל בשר, כי מלא הארץ דעה את השם, כולם ידעו את השם, לכולם זה יהיה פשוט שצריך לברך, לא יהיה כבר מחלוקות, ספרדי יברך ככה, אשכנזי יברך ככה. אני גם לא יודע מה המשיח עתיד להיות, אשכנזי או ספרדי. כנראה שזה הולך להיות מישמש כזה כמו רבנו ארי. רבנו ארי, אבא שלו אשכנזי, אמא שלו ספרדיה, פרנסיס, אז אולי הוא עתיד להיות ככה. או שנגיד שהוא יהיה תימני. גם זה יכול להיות. הנה נכנסנו לדת התימן. אלוה מתימן יבוא. אז אלוה זה כמובן המשיח שהוא מתימן יבוא. אז יכול להיות שיהיה תימני. תימני, אשכנזי, ספרדי, לא משנה, העיקר שכבר יבוא ויגל אותנו גאולת עולמים. בית אב לסברה הזאת, שבאמת רוח תלבש את כולנו וכולנו נתנבא ונדע בדיוק מה לברך, יש בזוהר חדש סמכי עמוד א', בגין דה ביום הדה משיחה תתחדש דעתה באלמה, כשיבוא המשיח יתחדש הדעות בעולם. אתם יודעים כמה תורה היה לראשונים שאנחנו איבדנו אותה? המון. אני מקווה שבוע הבא אני אעשה לכם, אני עובד על השיעור הזה כבר הרבה זמן בלי נדר, שבוע הבא על חוכמות שאין אותם יותר בעולם והיו אותם בעולם, ורבותינו השתמשו בחוכמות האלה. דברים מדהימים, מפליאים, לא שיערו מבותיכם. תסמרנה שערות אנוש לדעת כמה תורה, כמה כוחות, כמה עוצמות, כמה ידיעות היה לרבותינו התנאים ולפניהם, ואפילו המוראים קצת עוד השתמשו בחוכמות האלה, והכל נשכח נאבד. היום אפילו שולחן ערוך בקושי בן אדם יודע. בן אדם יודע לקרוא כמה הלכות ילקוט יוסף, קוראים אותו כבר רבנו. פעם זה לא היה ככה. אתם יודעים איזה תורה עצומה, בכמות, באיכות. יש לך מודע, תת מודע ועל מודע. העל מודע שלהם היה חזק כמו המודע שלהם. משהו עוצמות בלתי ניתן לתפוס. אני אומר לכם, אני כתבתי את השיעור והתחלתי לבכות, אמרתי, יאללה, אנחנו כלום. בואנה, אנחנו לא יודעים כלום. אבל אנשים מחזיקים מעצמם. אז עשו אותו דיין, או שמו לו איזה גלימה, או הביאו לו איזה תפקיד, או קראו לו איזה ראש מטיפת, ראש ישיבה, ראש זה, ראש זה, והוא מרגיש שהוא מלך העולם. בוא תעמוד ליד, בוא תקרא קצת, תקרא. עכשיו, מי ייכנס בו גאווה כזו? מי שלא לומד קבלה. כי כשאדם לומד קבלה והוא רואה את קטנות האדם ביחס לגדלות הבורא, הוא הולך ומצטמצם, הולך ומזדהר, ורואה שהוא אפילו לא עולה בשם. אבל כשהוא לומד רק פשט ובפרט הלכה, ואז מקבל תפקידים, הוא יכול להרגיש שהוא מלך העולם, יבזה, יוריד, הוא לא סופר אף אחד. וזה חבל, בשביל זה כל כך חשוב גם ללמוד קבלה, כי הקבלה עוזרת לך לעבוד על מידת הענווה שלך, שאתה רואה את האלוה העצום, את העולמות, את המרחקים, את הגבעים, ואת אותך שאתה פשוט כבול בתוך גוף מחמר, ואוטוטו הולך להתבלות באפר, על מה תתגאה טיפה שרוחה שכמוך, על מה תתגאה, ואנשים מורימים את האף, וזה בגלל שלא לומדים את הגדולה של הבורא ביחס לקטנות האדם. נו, אז כותב הזוהר, ביום הדה משיחא תתחדש דעתה באלמה, יבואו חוכמות חדשות לעולם, ידיעות חדשות בעולם, תתנאי רורייתא כמי כולה, והתורה כבר לא תהיה חשוכה, אלא יהיה הלכה ברורה, ויהיה משנה ברורה, ויהיה גמרא ברורה, ויהיה זוהר ברור, הכל יהיה מזוכח, ברור, צעיר, נעיר, לא יהיה תסבוכות כבר, הבן אדם לא יהיה מסובך כבר עם ההבנה, בגין דכתיב, כולם ידעותי למקטנם ועד גדול. אז איזה ברכה אנחנו כן נברך? אז נתחיל בפשוט, שהחיינו, כולם מסכימים שאנחנו נברך? כן, זה הולך להיות מועד, כמו בכל מועד מברכים ברכת שהחיינו? כן, שהחיינו וקימנו והגיענו לזמן הזה, בוודאי אתה צריך לברך על הזמן הזה. אבותינו ואבות אבותינו, היו כאלה שמתו במדבר, היו כאלה שמתו ביבשה, באוויר ובים, היו כאלה שזרקו את עצמם למים, כמו באגדות החורבן, אלפנו נבבנו זין, מסכת גיטין, היו כאלה מסכנים שלא זכו להגיע לארץ ישראל, וההגנה והאצל התחילו לריב ביניהם, הטביעו יהודים, יהודים הטביעו יהודים שלא יגידו שאלה הצילו ואלה לא הצילו, אחרי זה שאלו למה רצחו אותו,
אתה מבין? אחרי זה שאלו למה רצחו אותו. לא משנה. תדעו לכם, השם פלס, תורה פלס, האמת פלס. אל אמונה ואין עוול, יצדיק וישר הוא. ואם אנשים כל כך מתו באושוויץ, בטרבלינקה, בליל הבדולח, בשבת השחורה, בהמון המון פרוגרומים ואנטישמיות שחלה בכל העולם כולו, בפרט בעולם האשכנזי, איך לא תברך שהחיינו והגיענו לזמן הזה. ואני חושב שאלה שיקומו בתחיית המתים עוד יותר שייך את הברכה הזאת. למה? למה הברכה הזאת שייכת למי שיקום בתחיית המתים? שהחיינו! בטח שהחיינו! אתם עד עכשיו הייתם מתים, עכשיו שהחיינו! אז אולי אלה שיקומו בתחיית המתים יש יותר עניין שיברכו שהחיינו. מה? בוודאי, יכול להיות שצריכים לברך מחיי המתים גם, כן? שער הגלגולים הקדמה למדי, יש שם סיפור. מרחו מספר שהוא היה בדרך לצפת. עכשיו תקשיבו טוב לסיפור, כי יש מה להקשות על הסיפור לכאורה. אני קורא את הלשון שלו, עברתי דרך קבר אחד של גוי, והנה נפש הגוי גברה עליי מאוד. למה? הזוהר כותב שהרשעים הם הם המזיקים בעולם. מי המזיקים? מי שמת והוא היה רשע, הוא הופך להיות מזיק. זאת אומרת, הוא בכלל נחרט, אין לו חלק בעולם הבא, הוא הופך, הוא יורד לקליפות והופך להיות מזיק מהמזיקים של העולם. כל חייו הוא יזיק, אז גם עכשיו הוא יזיק, גם אחרי מותו הוא יזיק. עברתי דרך קבר של גוי, והנה נפש הגוי גברה עליי מאוד, ורוח נסתני ממש למעלה, התנתקתי מהקרקע, וראיתי עצמי רץ באוויר, ופורח באוויר בגובה כשיעור 20 קומות מעל הקרקע. עד שלא יכולתי יותר ולא נשארה בי נשמה, והרוח הפילה אותי בחבטה לקרקע, וחזרתי חזרה לעיר צפת, וכל איבריי היו חלושים ופגועים, והרגישו בי בני ביתי שאני הולך ונחלש יותר ויותר, ולא הייתה ברירה, והוליכוני עד פתח ביתו של מורי זלעה. מי זה מורי? רבנו ארי. ובהגיעי שם לא נותרה בי נשמה כלל כעניין יונה הנביא. והשכיבני מורי על מיטה, וסגר את הדלת, והתפלל מבחוץ לאותו חדר, ואחר כך נכנס לחדר, והיה הולך בבית, ומתפלל וגוהר, ומשתתח עליי, עד חצי היום, עד שהייתי עד אז מת לגמרי. ובחצי היום ראיתי בעצמי כי חזרה נשמתי, עד שפתחתי עיניי, קמתי ובירחתי ברכה מחיי המתים. וכל זה אמת ויציב בלי שום ספק בעולם. לא המצאתי, אני לא מדומיין, הוא לא היה לוקח כל מיני מפסוטונים, מחשפונים, כדורים, שפיצים, טוסטים. לא, היה מפוקס. יופי. לא הבנתי בסיפור, הוא מת או לא מת? מה הבנתי מהסיפור? הוא היה מת או לא מת? הוא כותב לו, נותרה בי נשמה כלל כעניין יונה הנביא. לא הבנתי, יונה מת? הוא מת בתוך הבטן של הדגה, יונה מת? אני לא מכיר מדרש כזה, אולי יש, אני לא מכיר. אז מה שמה? כתוב אצל יונה רק, ותח השמש על ראש יונה והתעלף וישאל את נפשו למות. אז כאילו כמעט הייתי מת, כמו בן אדם מדבר סלנג, כמו סב, ואנוכי הולך למות, ולמה לי זה הבכורה? אז זה כאילו סלנג כזה שאני עוד רגע הולך למות. אז הוא לא באמת מת. אז מה זה שהוא כתב בהתחלה? לא נותרה בי נשמה, ואחר כך הוא כותב, עד שהייתי מת לגמרי. אז הוא מת לגמרי או לא מת לגמרי? אז אולי צריך להגיד בהתחלה הוא כתב שהוא היה כמו יונה, יעני כמעט מת, ובסוף הוא כותב והשתתח עליי מורי עד חצי היום עד שהייתי מת לגמרי. מה שמה מת לגמרי? זה מת לגמרי. מה אני מבין? מה אני עושה פה פלפולים? עם הבנת הנקרא, מת לגמרי. אז יכול להיות שבאמת הוא מת לגמרי. אז הוא מת או לא מת? אולי בהתחלה לא, רק התעלף, ואחר כך הוא מת לגמרי. אני לא מבין למה הוא טרח לתאר בהקבלה כל כך ניכרת למעשה של אלישע שחייה את בן השומנמית. כתוב שמה, ויעל וישכב על הילד, וישם פיו על פיו ועיניו על עיניו וכפיו על כפיו ויגהר עליו, ויחם בשר הילד. אז מה היה שמה עם חבקוק? מה היה איתו, הוא מת או לא מת? מת. אז לכאורה צריך להגיד שמה שאמר הוא מתכוון שבאמת הוא מת. הוא גם אמר אחר כך, מה הלשון שלו? עד שהייתי מת לגמרי. מה אתה יכול להגיד יותר מזה? ומה הוא בירך בסוף? מחיי המתים. אז מה משמע? שמי שמת לגמרי וקם צריך לברך מחיי המתים. פשוט או לא? כן או לא? לא.
לא. אם אני שואל פשוט או לא, אז התשובה היא לא. למה לא? למה לא? מי אמר לך שהוא בירך עם שם ומלכות? יכול להיות בן אדם היה באיזה תאונה, והתעלף, והתעורר ואמר שוף, ברוך מחיי המתים. הרי זה הלשון של המרחו, ובירכתי ברכה, ברוך מחיי המתים. הוא לא אמר השם אלוקנו מלך העולם, הוא לא אמר השם, הוא אמר ברוך מחיי המתים. אז אולי בירכתי ברכה. אני עכשיו אומר, שתבח שמך הקדוש ברוך הוא, אני לא מברך את הקדוש ברוך הוא, זה גם ברכה. אדם בקש ממני תברך אותי הרב, אני לא מברך אותו, זה גם נקרא ברכה. אז גם להגיד ברוך מחיי המתים זה ברכה. זה לא בשם ומלכות, וזה לא מה שחזל אומרים במסכת ברכות דף מם, כל ברכה שאין איתה שם ומלכות לא נקראת ברכה, אבל זה שבח והודיה והלל לבורא על זה שהציל אותי משערי מוות. אז מהסיפור הזה לא בטוח שהוא בירך עם שם ומלכות, אפילו אם נגיד שבטוח שהוא מת, כמו שהוא כותב עד שהייתי מת לגמרי, והוא מקביל את זה לסיפור עם הבן של השונמית חבקוק, שהוא כן מת לגמרי, אבל הברכה היא לא ברורה, כי הוא אמר רק ברוך מחיי המתים. אז מי אמר מאיך איתיתי שיקומו את מתים שצריך לברך תחיית מחיי המתים? הבנתם את הפלפול? הבנתם או לא? רוצים סיפורים? רוצים כוס מים? גם אני. פלפול שלם בפוסקים, מי שמת מוות קליני, האם צריך לברך מחיי המתים כשהוא קם או לא? מה זה מוות קליני? דיברנו על זה, עשינו על זה שיעורים, כתבתי על זה תשובה, דיברנו בעריכות. מה זה מוות קליני? מדובר על בן אדם שעבר איזה טראומה, או איזה תאונה, או איזה משהו, ואין לו גלי מוח, אין לו נשימות, אין לו שום תקשורת עם הסביבה, שמים נוצה מתחת לנחיר, הנוצה לא זזה, הוא מחובר למוניטורים שונים, כולם מראים שאין תזוזה, בן אדם מת, לפי כל ההגדרות הרפואיות בעולם הקדום והעולם המודרני, הבן אדם מת, שמו אותו במקרר, ואחרי זה באים להוציא, שומעים דפיקות מהמקרר, פתחו, קרלי! ופתחו, מסתבר שהוא מת מוות קליני. אני סיפרתי את זה פה, וזה הרבה פעמים משעשע אותי, שהייתי בניו יורק, היה לי אחד התלמידים שהוא היה, התפקיד שלו, הוא היה שומר על המתים. זה היה התפקיד שלו. לא יודע מה צריך שומר על המתים, למה הם יברחו, לאן יש להם ללכת. אבל הוא היה שומר על המתים. בחזל אנחנו מוצאים שומר על המתים, בהקשר של לשמור עליו מהעכברים שלא יאכלו את הגופה. אבל אצלנו היום אין עכברים שאוכלים את הגופות, כי אנחנו מכניסים אותם למקררים. אם לא היה במקרר, הוא היה מתנפח פי שתיים, פי שלוש מהגודל שלו, מסריח בצורה איומה ונוראה. אז מה היה עם הבחור הזה? נתנו לו לשמור על המתים. הוא היה מקבל על זה כמובן כסף, ואם היו מוסיפים לו קצת בקשיש, הוא גם היה קורא תהילים לעילוי נשמת המתים. יש לי אחת התשובות בשוטים האחרונים שכתבתי, בסוגיה האם אפשר לקרוא תהילים וקדיש ותיקון הנפטרים לפני שקברו את המת, האם זה מועיל לו. או שצריך לחכות קודם שיקברו אותו, ורק אז תגיד קדיש ותהילים ותיקון הנפטרים וכו'. עשיתי שם פלפול גדול. בכל מקרה, הביאו איזה מת אחד עם העגלה. לאותו מקום הוא מספר לי שהביאו את המת עם העגלה ופתחו את המקרר. עכשיו המת מת עם הרבה ריאות באוויר בריאות, כנראה שמישהו הבעיל אותו והוא מת, זה היה משהו כזה והוא מת. אז עכשיו כשהעבירו אותו מהעגלה למקרר, למגש של המקרר, לרשת הזאת הנירוסטה מהמקרר, אז כל הריאות שלו מלאות באוויר. אז העבירו אותו, הרימו אותו וצידדו אותו על הצד וכל האוויר יצא, ואז היה נשמע משהו כזה, הוא אומר לי ברחנו משם, השארנו את המתים, את המקרר פתוח, ברחנו כל ברוקלין, עשינו ספרינט, משהו מבעיל. בכל מקרה, אדם שמת מוות קליני קם, האם הוא צריך לברך ברכת מחיי המתים או לא? אז בפשטות לא. למה לא? כי חזל לא תקנו ברכה כזאת, ומי חיתיתי לברך ברכות שחזל לא תקנו? יופי, עוד דבר, זה סוגיה כל כך נדירה, כל כך נדירה. אפילו רבי מאיר לא חי דמיותה דמיותה, כמו שכותב מרן החידה בשו"ת חיים שאל. שם הוא כותב בעריכות, אני חושב חלק בית סימן חפי, ושם כך כתוב בזיכרוני, ושם הוא כותב הרב חידה שלא תקנו, למה אתה לא חושש שהכניסו בן אדם לקבר והוא לא יתעורר לך בקבר?
הרי סיפרתי גם את הסיפור הזה פעם שהכנסנו מישהו ממיאמי, הבאנו אותו לפה בארון קבורה, כי שם קוברים בארונות, שנאמר וישם אותו בארון במצרים, ארץ ישראל חיפר אדמתו עמו. הנה הפרשה שקראנו אתמול, הרנינו גויים עמו וכתם עבדם וקום ודקה וישב ודתרה וחיפר אדמתו עמו. אדמה של ארץ ישראל מחפרת, אז רוצים לקבור באדמה של ארץ ישראל. פתחו את הארון וכל הארון היה מלא שריטות מלמעלה, מסתבר שהוא חי בתוך הארון אחרי שקברו אותו. עכשיו מה שמדהים, אין שום מצב לצאת מזה, בפרט לא במיאמי, כי במיאמי חוץ מהארון הם שמים בטונדה ענקית עם, עם מנוף על הארון. למה? כי כל מיאמי נמצאת שם על המים, כל שנה כמה קילומטרים הולכים מהחוף. למה? כי יש אפשרה של הקרחונים בצדדים והמפלס של המים עולה, אז הם מפסידים, הם בונים לך כל מיני שובר גלים וכל מיני דברים כדי לנסות למזער את זה. אבל יש צפי בעתיד שכל מיאמי, כיוון שהיא הכי נמוכה, היא בדיוק לשון, יש לה מים מכל הכיוונים מיאמי, אז, אז יש לה מזג האוויר מאוד טרופי, כי היא סובלת מחום קדחתני, משהו נורא והיום בקיץ. בקיץ יש יותר גשמים מאשר בחורף שם, אבל זה גשם חם, יש לך שמיים נקיים מעננים, פתאום גשם. עוד פעם שמיים ענקים, גשם. עכשיו לא גשם כמו פה, גשם. המערכת ביוב שם היא מהמתקדמות בעולם, והן לא מספיקות, הן לא מספיקות להכיל את כל המים שיורד שם. זה מים בצורה, כמות עצומה. אז עכשיו, בגלל שהם מפחדים שיהיה הצפה של המים וכל ארונות קבורה יעלו למעלה והתנבלו המתים והתבלבלו ארונות, שמים בטונדה על הארון, וידוי הריגה. משם הוא לא יצא יותר. אז עכשיו שואל הרב חידה, למה אנחנו לא חוששים לאחד כזה ומחכים? למה אומר הזוהר? תרומה קופמם א', אומר הזוהר שאיך שבן אדם מת, טוב שיקברו אותו. יש זוהר אמור, פי חט, אומר כמה סיבות הוא מביא למה טוב שיקברו אותו איך שהוא מת. אחד הסיבות שאולי השם רוצה לגלגל אותו בעולם עוד באותו היום. וכל עוד לא קברו את הגוף הראשון, הגוף, הנשמה לא מתגלגלת בעולם. תבינו מה זה. זה אומר שבבוקר הוא היה, הוא קם יצחק צ'כנובצקי, ובערב נולד תינוק יוסף אבוטבול. הוא היה אשכנזי, עכשיו הוא התגלגל בספרדי. ביזה, לא קיבל התלמוד תורה, אמר אין מקום, אז הכניסו אותו שם. לא, אני חושב שעד רבה, רוממו אותו שהוא נהיה ספרדי, לא צריך להגיש מישהו יותר ממישהו, כולם אחים, כולם שווים, יש שווים יותר, אבל כולם שווים, ככה זה עובד, אינטגרציה, יעני. בקיצור, מי שמת מוות קליני, רבותיי, צריך לקום ולעשות תחיית המתים, זה יותר מסתבר מהסיפור של המערכו. אתה מדבר פה על בן אדם שממש מת לפי כל הכללים של הרפואה. בכל מקרה, התשובה היא לא. למה? כי לא תקנו חזל על דבר כזה ברכה. וגם, זה מיעוטא דמיעוטא, אפילו רבי מאיר לא חי שאינן. כך שואל הרב חידה, אומר הרב חידה שמה, למה אנחנו קוברים מיד? אולי לא נקבור מיד, אלא נחכה, נבדוק כמה ימים שבאמת הוא מת, ואז נקבור אותו. אומר, כמה אתה מכיר אנשים שמתו, קמו לתחייה? מתי מספר. מתי מספר. הבנתם את זה? לא משנה. אז זה הרעיון. רבותיי, בהכרח שהמרחו, אז איך המרחו ברך? איך המרחו ברך? כנראה שזה לא היה בשם במלכות. נגמר, לא היה בשם במלכות. איי, אבל קשה. פרקי דרבי אליעזר, פרק למד א', הוא מביא שמה את המעשה העקדה. אני קורא מילה מילה. כיוון שהגיע חרב על צווארו של יצחוק, פרחה ויצא נשמע ישראל, ואחר כך חזרה הנפש לגופו וידע יצחק תחיית המתים, מבאותה שעה פתח ואמר, ברוך אתה השם מחיה המתים. זה כבר יותר מעניין ממה שמצאנו אצל המערכו בשאר הגלגולים בלמד חית. מה? ברוך אתה השם! הוא הביא גם את שם השם, ברוך אתה השם מחיי המתים. ומה היה ליצחק? מת מוות קלילי. מה היה שם על גבי המזבח? הוא מת! נכנסה הנשמה שלו בנשמה של העיל, אחר כך הוא קיבל נשמה מהדחורה. בהתחלה הוא לשרה בן, אחר כך אברהם הוליד את יצחק. אז אתה רואה שכן צריך לברך מחיי המתים. בפשטות, לכאורה, משמע שהוא ברך מחיי המתים. אני חוכך בדבר עדיין, לא נראה לי. למה? כי שמה הוא בא להגיד, למה אומרים מגן אברהם? למה? כי אברהם אבינו זרק אותו נמרוד לכבשן האש ולא קרה לו כלום, ויצא אברהם מכבשן האש ואמר ברוך אתה השם מגן אברהם, הגן עליו. אחר כך, למה אומרים מחיי המתים? כי יצחק בעקדה לא קרה לו כלום, אז עמד ואמר ברוך מחיי המתים. ברוך אתה השם. אתה רואה, ואחרי זה יעקב, ואחרי זה כל הזה. אתה רואה שזה קונוטציה של ברכת ה... זה כאילו...
כאילו נדרש שבא להסביר לך טעמים למה מברכים מגן אברהם, מחיה מתים, האל הקדוש. זה לא בא להגיד לך שמי שמת וקם צריך לברך על תחיית המתים, וגם קשה להביא ראיות מסיפורים כאלה, אתה צריך פוסקים, אבל אין, אתה מדבר על הלכת למשיחה. בשביל זה אני אומר, שיבוא המשיח, יראה עלינו רוח ממרום, ונדע מה לברך ולא לברך. המהר"ל החידה במחזיק ברכה אור החיים, סימן רשות, תסתפק מי שמת מוות קליני. וזה הלכה למעשה, כי היו כאלה שמתו מוות קליני. האם מברך הגומל או לא? מה אתם אומרים? ברכת הגומל. הוא לא היה לילה בבית חולים. מת בשתיים, קם בשתיים ורבע. כותב הרב חידה, אין ראוי לברך הגומל שכבר יצא נשמתו. על מה תברך על גומל? אם כמעט יצא נשמתו, תראו מה הוא מבין, הוא מבין שכמעט יצא נשמתו יותר מחייב ברכה מאשר כבר יצא נשמתו. אם כמעט יצא נשמתו והוא היה על ערש דווי והשם זיכה אותו שהנשמה לא תצא, על זה אתה מברך הגומל. אבל כבר יצא נשמתו בשלמה משחלה ונתה למות ונתרפא חייב ברכת הגומל, אבל כשברכה נשמתו וחזרה ודאין לברך הגומל, אלא מחיה המתים כמו שבירך יצחק. אז מה למדנו מכאן? שמשמע שמי שמת מוות קליני לפי מרן החידה מברך מחיה המתים כמו שבירך יצחק. אני מדקדק את הלשון, כמו שבירך יצחק. מה המקור שלו? פרקי דרבי אליעזר. מה כתוב בפרקי דרבי אליעזר? באותה שעה פתח יצחק ואמר ברוך אתה השם מחיה המתים. אז מי שמת מוות קליני צריך לברך ברוך אתה השם מחיה המתים, או שצריך לברך ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם מחיה המתים? אם זה כמו שבירך יצחק, אז יצחק זה מחיה המתים. אז למה ניכנס לספקות? תשמע חביבי, מתי מתת מוות קליני? בצהריים. טוב, בערבית כשאתה מתפלל תברך מחיה המתים, תכוון גם על זה שהחיה אותך מהזה ונגמר. אז ממילא יכול לפתור. אבל אם תגיד שצריך עם השם אלוקנו מלך העולם, אז זה לא יכול לפתור. אבל אתה לא רואה כאן בכלל. מי שלא ראה את החבר שלו שנה שלמה, ולא שמע אודותיו, מה הברכה? איך זה הולך? עם אלוקנו מלך העולם או בלי אלוקנו מלך העולם? מה אתם אומרים? מחלוקת אחרונים אני רואה פה. שאלה. אז בכל מקרה, להלכה יותר נראה ששב אל תעשה עדיף, יברך בברכה ויכוון לצאת ידי חובה, לפי הרב חידה אפילו גומל אין כאן. אז אתה ירושלמי? סע לרבנו הארי, תגיד, תעשה איזה השתתחות, תחזור, תברך הגומל ותפתור גם את הגומל של המוות קליני שהיה לך, וככה נראה. בכל מקרה רבותיי, בכל הפלפוליישן יצאנו שלעתיד לבוא אנחנו עוד מסופקים אם צריך לברך מחיה המתים או לא. הלב אומר שהחיינו והחייה אותנו, היינו מתים, וכל שכן מחיה המתים, או שכן או שלא. אמרתי, או יבוא המשיח יגיד לנו מה עושים, או נקבל אס-אמס לראש שלנו, מה שנקרא הופעת רוח הקודש, הופעת אליהו הנביא באתקסיה, בתמירו. היינו בתוך המחשבה שלנו, וכולנו נדע אם לברך או לא לברך. שמעתי שיש שנוהגים קודם מותם לשתות רביעית מים ולהתחייב ברכה אחרונה. מה הברכה האחרונה על רביעית מים? נפשות רבות. אז הם שותים רביעית מים ומתים, ועכשיו הם יתחייבו ברכה אחרונה, וכשיקומו בתחיית המתים הם יברכו ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם בורא נפשות רבות וכו' וכו' וכו', להחיות בהם נפש כל חי ברוך חיי עולמים. אז כאילו אנחנו נכוון לפתור את המים האחרונים ששתינו לפני, לכוון לפתור עכשיו להחיות בהם נפש כל חי שהחיית אותנו בתחיית המתים. It's גשמק, it's nice, אבל בונה, עבר איזה 200 שנה מאז שנפטרת, להברכה לא וויסט כבר? כאילו איך זה עובד? מה, לא יודע, המים כבר התעכלו ממזמן. יש בזה, בספר שלי מרכבות פרעו, קראנו לפרעו על שם פרעון שנפרעים מהנשמה, ושם שלושה כרכים על מה קורה אחרי שבן אדם נפטר מהעולם, שלב אחרי שלב, פסיעה אחרי פסיעה, הגודל בצד הכיף בצד הגודל, משהו פילי. ושם הכנסתי מרבותינו הפוסקים, הבאתי כמה שכתבו שמה שאדם עצר בו בלימוד שלו הוא ימשיך איתו בתחיית המתים. זאת אומרת, אם היית בבא בתרא, אני יודע, בדף ג', אז בתחילת המתים אתה תמשיך ללמוד בבא בתרא בדף ד', ויש מי שאומר אפילו בגן עדן יביאו לך בבא בתרא ותמשיך ללמוד מדף ד'.
אז זה סימן טוב לבן אדם שהוא נמצא באיזה עניין, ואז הוא יוכל להמשיך את זה. אז אולי גם כאן לעניין הברכת ברכת נפשות רבות, ואם כבר יותר קרוב אליי שברכו המחזיר נשמות לפגרים מתים, אני חושב שזה הרבה יותר שייך. החזירו כל הנשמות, חזרו. אתה יודע מה זה, איזה הולך להיות בית קברות? כל הבתי קברות הולך להיות שם מסיבה. כולם יקומו, כולם רואים אחד את השני, וכמובן, שאלה אם איזה בגדים יקומו, וגם על זה דיברתי איתכם לגבי התכריכים שלהם. עשינו פה שיעור על תכריכים שלכתחילה צריך תכריכי פשטן, וכל מי שנפטר לו מת יוסיף עוד 400 שקל ויקבור אותו בתכריכי פשטן. פשטן נקי שאין בו שום חוט אחר, וזה כל החברות קדישות יודעות את זה, ומספקות את זה, אבל הן לא מציעות את זה. למה? אין להם שום עניין, הם לא עושים על זה רווח על התכריכי פשטן, יש להם די ויותר רווח על הקברים שהם מוכרים, ואם אתה מבקש, אז אתה תקבל. אם אתה לא מבקש, אתה לא תקבל. אז תבקש בשביל המתים. עכשיו, יותר מזה, מי שקנה לעצמו קבר באיזה חברה קדיש, אני יודע איך זה עובד בירושלים, אני לא יודע במקומות אחרים, אתה הולך, אתה מקבל קושן, היינו תעודה, שזה הקבר שלך. אתה מוסיף עוד 400 שקל, או כמה שזה עולה, יש מקומות שגם פחות, לתכריכי פשטן, וכותבים לך את זה בתיק שלך, ובמחשב, המזכירה שם עוד הרתה לי את זה, שאיך שהיא פותחת את התיק שלך, קופץ לחלונית שהוא שילם על תכריכי פשטן. אולי ואולי, אבל את ההשתדלות עשית. את ההשתדלות עשית, ולכן זה כדאי מאוד לקבור אותו בתכריכי פשטן. כולם יקומו בתחיית המתים, אז מה אתה מברך? לכאורה, המחזיר נשמות לבגרים מתים. אני חושב שזה הרבה יותר קלאסי מאשר שהחיינו, או מחיי המתים, או להחיות בהם נפש כל חי. המחזיר נשמות לפגרים מתים. הם היו פגרים מתים, הם היו בתוך האדמה. האדמה עיקלה אותם. אז מעניין, זה באמת סוגיה מאוד מעניינת, אבל אם זה ככה וזה הברכה, אז הם יכולים לפתור את זה בברכה של הבוקר, בברכות השחר של הבוקר. המחזיר נשמות לפגרים מתים, ותכוון זה שיחזיר לך את הנשמה לפגר המת. טוב, יכול להיות. עד כאן רבותיי הברכה הזאת, יש עוד הרבה מה לפלפל בה בכל הסוגיה של ברכת מחיי המתים, ועוד הפעם, אנחנו כל השיעור שלנו זה הלכתה, אבל לא הלכה למעשה, כי אנחנו לא באמת יודעים מה שיהיה, עד שנקבל את הרוח הקודש, ואז הקדוש ברוך הוא יתקן אותנו בעצות טובות. פסחים שמחת עמוד א' על הפסוק, אני אמית ואחיה ומחצתי ואני ארפה ואין מידי מציל. אומרת הגמרא, מה שמחצתי אני ארפה. רש"י מבאר, אחרי תחיית המתים ירפא הקדוש ברוך הוא בעלי מומים ממומיהם. זאת אומרת, כולם יקומו עם אותם מומים שהם נקברו איתם. אחד בלי יד, אחד בלי רגל, אחד בלי עין, כל אחד איך שהוא נולד, או מום שניתן בו במהלך חיים חיותו, כגון אותם חיילים מסכנים, השם מרחם, שהיו במלחמה, איבדו יד, רגל, עין, לא משנה מה. בתחילת העתים הם יקומו אותו דבר עם אותו מום. אבל אחר כך הקדוש ברוך הוא מרפא אותם, ואז יצמח להם עוד יד, יצמח להם העין. בהתחלה הם קמים במומיהם. יש מומים מולדים, שזה באמת שאלה, אדם יש לו אף גדול, אבל באמת משהו שהוא יוצא מגדר הרגיל, אף נטף, משהו כזה, והיא חרף השם, משהו גדול מאוד, זה מום לכולי אלמה, אתה רואה שזה לא מסתדר עם הצורה של הפרצוף גם, זה גם נקרא מום שבתחיית המתים השם ירפא אותו ויהפוך אותו לאף קטן, או שלא? לא? למה? כי יש לך אף גדול? לא, אני רוצה להבין, למה? לא, בסדר, אפשר. הוא, אל תדאגו. הוא לא עושה את המים. אל תדאגו לו. הכל ברמיזות. אז עכשיו, לפי זה, האם באמת יקום או לא? כמו שסיפרתי לכם פה שעשינו שיעור על ניתוחים פלסטיים ועל צורה ואסתטיקה של הפרצוף, ושם דיברנו על הסוגיה אם מותר לעשות ניתוחים פלסטיים או לא, והבאנו מחלוקת, ולהלכה אמרנו שאפשר גם נשים, גם גברים, להרגשה confident, להרגשה עצמית טובה, כל שכן לשידוחים, או שזה משהו שהוא מום בולט, וזה מבייש אותו. תוספות במסכת שבת דף נון כותבים שאין לך צער יותר גדול מבושה, כמו בר קמצא ובר קמצא, על זה נכרה בירושלים, זה שבייש אותו ליד כולם. אז שם שאלתי בחורה שהיה לה אף גדול, סיפרתי לכם את זה, ואז היא שאלה אותי, אני מוכנה לעשות את הניתוח, אבל בתנאי שתבטיח לי שבתחילת המתים אני קמה עם האף של אחרי הניתוח, ולא עם האף של לפני הניתוח. אמרתי לה, אני לא יודע בכלל אם את קמה בתחילת המתים, על מה את מדברת? לא בטוח לי בכלל.
בכל מקרה רבותיי, המקור של הכל זה גם גמרא בפסחים סמכת עמוד א' וגם זוהר יתרו פי ב' עמוד ב'. הזוהר אומר שמה שכל הרפואה לעתיד לבוא עתידה להיות כמו הרפואה שהיה במעמד הר סיני. בקיצור, תכניסו לכם את זה טוב לראש, כל הניסים שהיה ביציאת מצרים לפני ואחרי, אותם ניסים עתידים להיות בגאולה לפני ואחרי, ואותם ניסים רק בקונוטציות וריאציות אחרות. אם אמרתי שהקדוש ברוך הוא מבחין בין טיפה של בכור לטיפה של עינה של בכור במצרים, אז איך הוא יעשה את זה פה? מה, הבכורים צריכים למות? לא, אבל הערב רב צריכים למות, אמן סלע. אז כשהערב רב ילכו מאיתנו, אלה שונא דת, עוקרי תורה, שונא את השם, שונא את משה רבנו, אלה אנשים רעים, רעים בחטאים. אז כשהקדוש ברוך הוא יעבור בין בית לבית ויקה ויקח את הנשמות של הערב רב, אתה רואה שזה מקביל באופן די מפתיע למה שהיה במכת בכורות. אותו רעיון, כל המכות עתידות לחזור על עצמם. למה? להראות לך שמה שהיה הוא שיהיה, מי שגאל הוא הגואל, שלא תחשוב שזה מישהו אחר. ולכן גם העניין הזה של יציאת מצרים, כולם התרפו מהמומים שלהם. איפה? מי זוכר איפה כולם התרפו? בהר סיני, במעמד הר סיני. אומר הזוהר, כמו במעמד הר סיני התרפו ממומיהם, גם בתחיית המתים התרפו ממומיהם. אמר רבי יוסי ברבי יהודה, הפין והפין חמו ישראל זיו יקרד מלכאון, ראו את הכבוד של המלך שלהם, לא הווה באון סומים, חיגרים, קטעים, חירשים, לא היה בהם שום אחד מהבעלי מומין. סומים, אנשים שלא ראו, עברים, לא היה דכתי, וכל העם רואים את הקולות. אם כל העם רואים, אז כל העם רואים, לא חוץ מאלה שלא רואים. כולם, גם אלה שלא ראו, גם אלה שהיה להם משקפיים, עשה להם לייזר, הוריד להם את המשקפיים. השתלת הדשה, טק, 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 נכנס להם הדשה. ראו הכל, כולם נפתח להם העיניים. חיגרין, היינו אנשים בלי רגליים, לא היה שנאמר, והתייצבו בתחתית הער, כולם התייצבו. גם אלה שהיו חיגרים, צולעים על יריחם, או שלא היה בהם, לא יכלו ללכת, או לא היה להם רגליים. קטעין וחירשין, בלי ידיים ובלי אוזניים, לא היה בהם, שנאמר, מי רוצה לתת לי את הפסוק? כל אשר אמר השם נעשה ונשמע. איך יעשו אם אין להם ידיים? איך ישמעו אם לא שמעו? אלא כולם היה בהם את זה. ולזימן לדעת, ולעתיד לבוא, אז ידלג כאייל פיסח ותרון לשון אילם. מי שיהיה פיסח ואילם, כולם יתרפו מהמומים שלהם. הרמב"ן בשער הגמול פרק ג' כותב, יקומו במומיהם ויתרפו על ידי השמש המיוחדת שיזריח הקדוש ברוך הוא באותה תקופה, שנאמר וזרחה לכם ירא שמש צדקה ומרפא בכנפיה. כך כותב הזוהר מקץ רש ג' עמוד ב', אומר הזוהר, דשים שד יעקב, יעקב אבינו היה צולע על יריחו אחרי שהיה עם המלאך ונאבק איתו, והירח כי לא יכול לו, ופגע בכף ירח של יעקב, אז יעקב היה צולע, איך השם ריפא אותו? והוא הולך על יריחו, הזריח לו את השמש, דשים שד יעקב די עצם ב, התרפא על ידה, הוא מרפא בכנפיה די בהו שימשה התניאסם כולון בגין די הו זימנה יקומון ישראל מאפרה, כמה חיגרין, כמה סומין, כמה קטעין יהיה בעון. וקדים קודשה בריך הוא יניר לא נאו שימשה לעצה ב, דכתיב הוא מרפא בכנפיה, וקדים נתנאי ראו העיל מה שימשה בסיפה ועל מעט סיפה עלמה ולישראל יהיה הסוואתה, ולעלמין יצוקדון, אמן. לישראל יהיה רפואה והעמים ישרפו באותה שמש, היינו שונא אומות העולם, שנאמר כי הנה היום בא בוער כתנור והיו כל זדים וכל עושה רשעה קש וליאת אותם היום הבא. בקיצור, אתה הולך, יש פה איזה מחבל לידך ואתה הולך ויש עוד מחבל פה, פתאום אתה רואה אותם, צס, צס, צס. אתם זוכרים היה לנו פה את הזה הסגול הזה שהיה אוכל את היתושים? צס, צס, צס. כולם ככה, וככה הקדוש ברוך הוא הורג את כולם. למה? עכשיו מה הרעיון? השמש הזאת זה שמש מיוחדת, שמי שיש לו מעטה של תורה, מצוות, מעשים טובים, הקרניים לא חודרות אליו ועד רבה מרפות אותו, אבל מי שאין לו מעטה כזה, הקרניים שורפות אותו. וזה כבר מה שהמדענים צועקים כבר עשרות שנים, שחלה התקדמות איומה בשמש, במעטפת של השמש, ואפשר לראות גם סופות על השמש עצמה, רואים סופות טורנדו
בתוך השמש, והמדענים מבינים שיש חור באוזון, והקרניים של השמש יכולות לפגוע בכדור הארץ, וזה עלול להיות קטסטרופלי לחיי האנוש שנמצאים על פני כדור הארץ. מה שמעניין שאנחנו יודעים שזה תוכנית אלוקית, שיכול להיות שזה כן יקרה, ואז הקדוש ברוך הוא ישמור על כל אלה שיש להם מעטה של קדושה, ואלה שאין להם כך כותב תיקוני הזוהר, תיקון מהם דף פי א', עמוד א', אני לא הבנתי, אז למה צריך שיקומו במומים? שיקומו בלי המומים. למה יקומו במומים? אולי כדי שיקירו אותם, ולמה דווקא שמש? למה השמש מרפא? שהירח תרפא, שיוריד גשם ויתרפו. מה הרעיון בשמש? אז אמרתי, אולי השמש היא שלמה, ואין במום. למה אין במום? היא שתקה לירח כשהירח כתרגה. אז כיוון שהשמש, המום ניתן בירח ולא בשמש, אז השמש היא שלמה, אולי דווקא השמש הזאת תרפא אותנו. יסוד דומה, מצאתי לחסד לאברהם, מעיין עין נהר תזיין, שם הוא מדבר על מי שגמר את הקדנציה בגיהינום. הגמרא אומרת, וזה גם זוהר, שכמעט כל בני האדם יעברו דרך גיהינום. מתי מספר יהיה להם גשר שלא יעברו את הגיהנם, אותם אלה שמתו על קידוש השם, וכבר עשינו פה בעריכות שיעור מה זה קידוש השם, העלינו את הדברים על הספר, ומי שרוצה לדעת בדיוק מי נקרא מקדש שם שמיים, מי נקרא אם הוא מת באושוויץ או טרבלינקה, אם הוא מת בפיגועי טרור, אם הוא חייל, אם הוא היה חילוני, אם הוא לא ישר גן עדן, את הכל הקפתי בספר מרכבות מלכות, והספר האחרון שיצא, ושם בסוף הספר, חלק רביעי של הספר, הערכתי והבאת שם את כל ההגדרות וביררתי, אני אומר לכם, עבודה לקח לי לעשות את זה, המון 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 זמן, אבל ברוך השם, הגענו לדברים מדויקים, עם סברות מדויקות, דברים שמתיישבים על הלב, ולא כל מיני שטויות שכל רב מוציא לכם מהפה ואומר, כולם על קידוש השם, כולם לגן עדן, ואם הוא לא האמין בגן עדן, ואם הוא היה כופר בתורה, אז על זה שהוא מת בחייל במלחמה, אז עכשיו הפכת אותו, ברור שהמיטה שלו, תחפר לו, יורידו לו קצת מהמכסה, אבל הוא לא האמין בהשם, כפר בהשם, כפר בתורה, כפר בתחיית המתים, עכשיו אתה תכריח אותו לקבל גן עדן? איזה סברה עקומה הזאת? נו באמת, לא, אבל כולם מתו על ידי גוי, כולם בגן עדן. טוב, אז אם הם יהיו בגיהנום, אז שיתקשרו לרב הזה וידברו איתו, אבל הבטחת, הבטחת, אמר להם, אבל אני גם בגיהנום. מה הוא יגיד להם? מה הוא יענה? מה יענה? הבאתי את הכל בספר, דברים כל כך מתיישבים על הלב, אחרי שבאמת השחרתי את הפנים על הדבר הזה. זה לא היה פשוט, אבל השאלות נערמו על שולחני כל כך הרבה, וכל כך הרבה שאלו אותי, אז הרגשתי חובת השעה, שצו השעה, חובת היום, לעשות את הדבר הזה, ולברר את הדברים כתיקונם. מי שהיה בגיהנם, כל אחד לפי המכסה שלו. הגדול לפי גודלו, הקטן לפי קטנו. מי שהיה שובב גדול, יהיה לו גיהנם גדול. מי שבעולם הזה עשה תיקון השובבים, עשה חרטה, וידוי, תשובה, קבלה לעתיד, נתן צדקה, ראה שמתקרבים ימי הרעה, אם זה כי גילו מתקדם, אם זה כי ראש השנה מתקדם, הוא התחיל לקחת עצמו בידיים, אז הוא מוריד מעצמו בעולם הזה קליפות, אבל מי שלא יעשה את זה, אז זה בשו, ילך לגיהנם ויצלץ, בטן גב, או בשו ארמיה, או במדגנה, כל אחד לפי העוונות שלו. בדיחותה בדיחותה, אבל הדברים באמת מבהילים, והערכתי בהם בספר שלי מרכבות הגמול על כרך שלם על גיהנום. כרך שלם יש שם על גיהנום, אם אוכלים שם, שותים שם, ישנים, אם יש הפסקות, אם אין, את הכל מה שמצאתי בכל הספרים, אני פתחתי, עבודת פרח עשיתי על זה, אני לא סתם מוכר מה שאני לא יודע, אני הנחתום ואני מעיד על עיסתו, שהעיסה הזאת באמת לבה הרבה מאוד זמן לקח לי לכתוב את זה, אבל ברוך השם יצא דבר מתוקן, אף אחד לא יוכל להגיד, לא ידענו מה יש. הרי הבאתי 6 הוכחות להישארות הנפש אחרי המוות, עשינו גם על זה פה שיעור. אם זה עם היפנוזה, ואם זה במוות קליני, ואם זה על ידי סיאנסים, ואם זה 6 הוכחות יש, והיום יש את ההוכחה השביעית, טסלה. בטסלה, תכניס אותה לבית קברות, תראה דמויות במצג שלך, דמויות מסביב לרכב. אמר לי זה אחד שהוא חנה את האוטו בתל אביב, והיה לו דמויות מסביב לרכב גם לא בבית קברות. לא תראה אותה בטוח שזה לא בית קברות. אז יש דבר כזה רבותיי, יש הישארות הנפש, ואל תגיד לא ידעתי, תקרא את הספר הזה מהתחלת המרכבה, מרכבה א', עד סוף המרכבה, י' ז', אתה תראה בדיוק יד ביד מה הולך לקרות.
הכל לפי רבותינו, פתחתי את כל הספרים, את כל המפרשים על הזוהר, כל מה שיכולתי, אתם תראו שמה בדיוק מה קורה לבן אדם. חייב אדם להשיג את הספרים האלה, ישנה אותו upside down בכל עבודת השם שלו. רבולושן, מהפך יעשה לו. אז עכשיו, אחרי שהוא גמר את הגיהינה, טוב, גמרנו. סתם משפט רשעים בגיהינם, 12 חודש. זה משנה במסכת עדויות, בפרק ב' משנה י', מובא בגמרא במסכת ראש השנה, בדף י' ז', וגם בגמרא במסכת שבת, בלמד ג', עמוד א'. טוב, אחרי 12 חודש, למה? סוף סוף הוא גמר את הקדנציה שלו שמה, בגיהינום. החליט, טוב, זהו, מספיק, תוציא אותי מפה, נגמר. כל אחד סובל עוד הפעם לפי המעטה של הקליפה שהוא שם עליו בחיים חיותו. טוב, הגיע ל סוף השירות. שירות מלא, ברוך השם, עכשיו לצאת. קודם כל כותב הריטב"א שכל מי שיוצא מגיהינם, כל הפנים שלו מפויחות. כך כותב הריטב"א. למה? ופניהם דומים כשולי קדרה. כך כותב רבנו יום טוב בן אברהם על סבילי, מסביליה שבספרד, הוא היה מרבותינו הראשונים, הוא כותב שישר אפשר, וקרי לאון בני גיהינם. כשהם נכנסים לגן עדן אחרי שסיימו את השירות בגיהינם, רואים עליהם שהם באו מגיהינם. עכשיו יש זוהר שבכיתי כשקראתי את הזוהר הזה, הבאתי אותו גם בספר, הכל הבאתי בספר שם, שאלה שסיימו את הקדנציה שלהם, אלה רשעים, בועלי נידות בחללי יום הכיפורים, או אפילו דתיים, אבל מדברים לשון הרע, מזלזלים בן אדם לחברו, מזלזלים בספרדים, אז הכל, יש הרבה, כל מיני סוגים של גיהינם, לא רק הרשעים, מי שאכל חזיר נמצא בגיהינם, יש גם הרבה עוון עקבה יסובני, העבודה זרה יותחת, עוונות קטנים מסובבים אותו ביום הדין ומורידים אותו לגיהינם, גם הקטנים האלה. אז עכשיו גמר את הקדנציה, נגמר השירות של בתי הסוהר שלו, הוא יושב בפתח של גיהינם, הוא מחכה שיבוא צדיק בדרך לגן עדן ויקח אותו. הוא לא יכול לעלות לבד, אין לו זכות לעלות לבד לגן עדן. אז צדיקים עוברים דרך גיהינם, לוקחים איתם את אלה שסיימו שירות, ולא כמו כל מיני דחלילים שאומרים לך, לא, הוא יציל אותי מהפאות, ירים אותי. הוא ירים אותך מהפאות אחרי שתשרף well done. אבל לפני שתשרף well done, אז אתה, אף אחד לא יכול להרים אותך מהפאות, גם לא משיח צדקנו. למה? העולם הזה, עולם השקר, אבל העולם הבא, עולם האמת. אז עכשיו, הוא לוקח אותם. עכשיו, הזוהר כותב ש... אלה שיושבים בפתח של גיהינם, אחרי שגמרו כבר את השירות, רואים שנכנס עכשיו בשר חדש. הקבוצה הבאה שנכנסים לגיהינם. עכשיו, הקבוצה החדשה לא יודעת מה זה גיהינם. אמרו, נכנסים ככה בסבבה, לוקחים תמונות בוואטסאפ, לוקחים תמונות בזה. אומרים, נכנסים, לא יודעים לאן הם הולכים. אומרים להם, אתם יודעים שאתם הולכים לגיהינם. גיהינם? סבבה, בוא נראה, בטח כל החברים שלנו שם. ועכשיו, אלה שנמצאים בפתח של גיהינם, כותב הזוהר, שאלה שכבר עברו את היסורים, נמצאים שם ובוכים עליהם. ואומרים, ריבון העולמים, תרחם עליהם, מסכנים, הם לא יודעים מה הם עתידים לקרות, מה עתיד לקרות להם. בשביל זה הם רגועים. וככה העולם עובד. אז עכשיו, אחרי שהוא בן אדם נכנס לגן עדן, אחרי שהוא היה בגיהינם, אז הוא כולו מפויח, כולו ארוס, קטוט, שבור, מעוך. זה כמו בן אדם שעשו לו החייאה. אתם יודעים איך עושים החייאה? מישהו שאל אותי, זקן בן 86, קיבל התקף, ושאלו אותי אם לעשות לו החייאה. מה אתם אומרים, לעשות או לא? פשוט לכם שכן. אני שואל אתכם, זה היה צריך לשבור לו את כל הצלעות. איך עושים החייאה ועיסוי לב? איך? כל הרי הלב, הקדוש ברוך הוא שמר אותו בתוך צלעות. אז עכשיו אתם לא יכולים להגיע לעשות לו עיסוי לב לפני. צריך לרסק לו את הצלעות ולשבור אותם, ואחרי זה לעשות לו החייאה לבבית, ידנית מה שנקרא. נגיד והם הצליחו להחיות אותו, איזה עיסורים הוא יסבול אחרי זה? מישהו רוצה להסביר לי את הכאב, את העוצמה העמוקה של הכאב? אז אני באופן מלאכותי אלך, יציל אותו כדי שהוא ימשיך לסבול? או שאולי עדיף לא לגעת בו בכלל? שאלות? לכאורה, פיקוח נפש, אור ואדום, כל אשר לאיש ייתן בעד נפשו, זה נכון, אבל יש פה הרבה צדדים של הסוגיה הזו, בהזדמנות אחרת אולי אני אדבר איתכם על זה. בכל מקרה, כשאדם נכנס לגיהינם, הוא כולו מפויח, כולו הרוס, והקדוש ברוך הוא מזריח שמש בגן עדן,
בגן עדן, והשמש מרפא אותו. כך כותב רבי אברהם אזולאי, כאשר תצא הנשמה מגיהנם, תצא כולם אליה פצעים, חבורות, שברים. מאיפה הפצעים, החבורות, השברים? ממה שעשו לו בגיהנם. תיכנס לגן עדן ושם יזריח הקדוש ברוך הוא את אור השמש העליון, דהיינו אור התפארת מצד הכתר, ומשם תתרפא הנפש בגן עדן תחתון, ואפילו בשעת רפואתה סובלת צער בתוך גן עדן. שמעתם מה כתוב כאן? שאפילו שהיא מתרפא, יש רפואות כואבות, הרבה, אני חושב רוב הרפואות כואבות, אף אחד לא נהנה ללכת לרופא, אפילו ללכת רופא שיניים כואב, כל שכן ניתוח. כל שכן שאתה עם פצעים, נכנס לים המלח, אז כל הפצעים צורבים. אומר רבי אברהם אזולאי, שמי שגמר את גיהנם הולך לגן עדן. הוא נכנס לגן עדן, כולו מפויח, פצוע, שבור, רצוץ, רטוק. עכשיו, איך הוא יתרפא? מהשמש בגן עדן. אבל כשהוא מתרפא, הוא סובל תוך כדי הריפוי. כך כותב, אפילו בשעת רפואתה סובלת שם צער בתוך גן עדן. אולי לפי זה, גם בתחילת המתים. אולי בתחילת המתים שמישהו יגדל לו יד. על ידי שהשם יזריח את השמש, כמו שכותב הרמב"ן, אולי גם אז זה יהיה כואב. אני לא יודע, אבל אולי. כותב הזוהר, זוהר אמור צדיק א' עמוד א', לעתיד ירפא הקדוש ברוך הוא את כל בעלי המומים בעזרת תחיית המתים, וכותב הרמק שם, בעת תחיית המתים ישלים וירפא הקדוש ברוך הוא את ישראל מכל מומי הגוף והנפש. איזה חידוש! יש אנשים פצועים, אבל בנפש. שבורים, אבל בנפש. כל היום פוחדים. פוביות, כל דבר, כל העלי נידף. אתם יודעים איזה נורא לחיות ככה? כל דבר מפחיד אותך? נורא. יש אחד, מפחד מהחושך. יש לו פוביה, הוא לא יכול לישון בחושך לבד. הוא נהיה בחושך, הוא משתגע. יש אחד, מפחד מלשמוע רק ערבית, הוא משתגע. יש אחד, כל אחד, מה שהפוביה שלו. יש אחד שומע את אשתו, הוא משתגע. כל אחד, מה שהוא משתגע. אומר הרמק, גם בנפש יהיה רפואה לעתיד לבוא. על ידי החטאים נפגמה הנפש, ובתחיית המתים יתוארו כל הנשמות כולם וכל הגופים כולם. יפה מאוד. למה הגוף צריך להתרפא, מי שרוצה להסביר לי? טוב, בן אדם רוצה להיות שלם. נכון? זה הפשט, בן אדם רוצה להיות שלם. אבל כותב, כל המקובלים כתבו שאדם שלקח עם היד שלו ורצח את החבר שלו, גלגול הבא הוא נולד בלי כף יד. או שהוא נולד עם כף יד ובמהלך החיים שלו הוא יאבד אותה. מה יותר כואב? שהיה לו ואיבד אותה, כי הוא רצח עם היד שלו, אז הוא יוולד בלי כף יד, אז הוא יצטרך לסבול חיים שלמים של בושה, של השפלה, של חוסר תפקוד תקין, הכל במהלך החיים שלו כדי לתקן את אבונות ראשונים מגלגול קודם, אבל בתחילת המתים כבר אין תיקונים, הכל מתוקן כבר, וכן אין עניין שהם יישארו יותר בלי יד, אז כל הטעם שיקומו במומם שיקירו אותם, יזריח הקדוש ברוך הוא את השמש, יצמח הכף יד, לכאורה, בצער וכאב יצמח הכף יד, בדיוק כמו שכתב רבי אברהם אזולאי על הרפואה בגן עדן, וממילא הוא יושלם. מכאן תמתי על מה שכתב החפץ חיים. אז מי אני הקטן הקטנים שיכתוב משהו הערות על החפץ חיים? אבל החפץ חיים זה לא כמו הרמק, אז מותר לי להגיד שאני מצדד כמו הרמק ולא כמו החפץ חיים. טוב, מה כותב החפץ חיים? יש לו ספר נקרא נדחי ישראל, פרק למד וב. אני קורא, אם עבר עבירה או ביטל מצווה שייכת לאותו איבר או גיד, אותו איבר וגיד יחסר ממנו לעולמים. אפילו בתחילת המתים משמע. אני אקרא. ידוע מה שכתב אמר הוא בשערי קדושה, דהחבלה ימצא לנצח בנפש החוטא, והאיבר שפשע פה ועבר על רצון השם, נמצא דה אם לא הניח תפילין, אף אם יקיים כל המצוות, כולם, על כוחך יחסר לו היד, ונמצא, כשיקום לתחיית המתים, יעמדו כל החיים עם איבריהם, והוא יחסר לו יד השמאלי לנצח. עכשיו לא רק הוא לא דיבר על מי שלא רצר, על מי שלא הניח תפילין. ויקומו בתחילת המתים ויחסר לו לנצח. ככה הוא כותב, כותב החפץ חיים. הוא ממשיך שם יותר מזה. יש עניינים שהם נגד הראש, נגד הלב, שהם עיקר החיות, כמו אמונה בהשם, שמירת תורתו. אם יחסר לו העניינים ההם, לא יקום בכלל בתחילת המתים. ככה הוא כותב.
אז הוא אמר שהוא הביא את זה בשם המערכו, מה אני אגיד לכם, אני לא זוכר מערכו כזה, אז חיפשתי, ביקשתי מחברים שיש להם מחשבים שיחפשו לי, אף אחד לא מצא לי איזה ראייה במערכו, לא יודע, הכי קרוב בעיניי זה מה שמערכו הביא בשערי קדושה חלק א' סימן א', ושם הוא כותב המערכו שתרייג מצוות מושכות חיות לתרייג איברים, אבל הוא לא הזכיר שהוא לא יקום בתחיית המתים, אז אני לא יודע מאיפה הוא הביא את זה, לא כמכריע אלא כמהרהר, יותר נראה לי כמו הרמק, שהוא כן יקום בתחילת המתים, וכן יצמח לו היד, והיד תצמח בכאב וצער, וזה חלק מהיסורים שהוא צריך לעבור על אותם אבונות ראשונים, אבל לא נראה לי. רבותיי, אחרי כל זה, בן אדם זוכה עכשיו ליד, מישהו שאל אותי, חייל, מסכן, בן 19, הלכו לו שתי הרגליים, והביאו לו שתי רגליים תותבות. והוא שאל אותי אם לברך שהחיינו על הרגליים התותבות. אמרתי לו למה? אז הוא אמר איך יכול להיות שבגד פשוט שעולה 20-30 שקל, שאין לי כזה הנאה ממנו, אני אברך עליו שהחיינו, והרגליים האלה, אם לא הרגליים האלה, לא הייתי הולך. לא הייתי הולך. אז האם אני יכול לברך על זה שהחיינו? תראה איזה, אני תמיד אומר, unusual times bring unusual questions. דברים, זמנים לא רגילים מביאים שאלות לא רגילות. ולא מצאתי את זה בשום פוסק שיגיד, אם צריך לברך שהחיינו על רגל תותבת או יד תותבת, ולכאורה הוא צודק לחלוטין. בלי היד, בלי הרגל הוא לא היה יכול לתפקד. יד ביונית, או נגיד אפילו יד סתם, שהיא רק כדי, זה צורה של יד. היד היום לא יכולה לעשות כלום, למרות שגם זה יש כבר תקדימים שמחברים אותה לשכל, יש תקדימים, וזה עדיין עוד בהתפתחויות, שיש יד ביונית, ועל ידי המחשבות בשכל אתה יכול להזיז אותה. מדהים, אבל מה שמדהים יותר, שאתה יכול לשים אותה על השולחן, לשבת בכלל על הספה, ועל ידי המחשבות להזיז אותה. זה מדהים, אבל אלה דברים שעוד בהתפתחויות ובתקדימים, בינתיים אנחנו מדברים על רגל תותבת, האם לברך שהחיינו או לא. אז כמובן במקרים האלה הכי פשוט, תשים חולצה חדשה ותברך שהחיינו ותפתור, אבל השאלה כל כך קשה, שאלה כל כך עמוקה, כל כך מצער, אדם שיגדל לו הרגליים בתחיית המתים, לא פשיטה שהוא יברך ברוך רופא חולה עמו ישראל? אה? לכאורה, אחרי שפלפלנו בתחילת המתים, יש עניין גם לברך על העין שראית. כותב הרמק, ראש לכל בעלי המומים, סומה. מי שאין לו עיניים, ופה במלחמה האורבנית הזאת, זה לא מלחמה בשטח פתוח כמו בלבנון, עזה זה הכל מלחמה בתוך מבנים. הריקושטים שהתפרצו מתוך הקירות בטון ונכנסו ללוחמים לעיניים, עברו אותם. יש אנשים שעברו את שתי העיניים שלהם, יש לך למעלה מ-150 חיילים כאלה. חלקם איבדו את שתי מאור עיניהם, לא רק אחד, לא רק טשטוש, לא רואים כלום. אז אדם שיצמח לו עיניים בתחילת המתים, אוטוטו, אז מה, הוא לא יברך על זה רופא חולה עמו ישראל? אם זו הברכה של רופא חולה עמו ישראל, אז אפשר לברך עוד הפעם בתפילת העמידה ולכוון גם על זה. אבל השאלה אם יהיה בברכון שנקבל מהמשיח, אם יהיה את הברכה הזאת למי שצריך. עכשיו, כמו שאדם מתרפא מהיסורים, גם העולם מתרפא מהיסורים. למה? כי האדם והעולם, אמרתי לכם הרבה פעמים, יש להם קורלציה. האדם נקרא עולם קטן והעולם נקרא אדם גדול, ולכן כמו שהאדם מתרפא מהמומים, גם העולם מתרפא מהמומים, וכל הטעם של תחיית המתים זה כדי לעכל זוהמת הנחש שנתן בחווה, מסכת שבת קופנם וב, אז שיקום בתחיית המתים הוא קם נקי בלי אותה זוהמה, גם העולם צריך לעבור איזשהו טרנספר, העולם צריך גם הוא לעבור חבלי משיח שכל העולם יארס, ואז הוא יחודש בחומר זך, בחומר חדש. אחד המומים הכי בולטים שהזכרנו אותם ברמז לפני כמה דקות, זה הלבנה שהתכווצה, ולעתיד לבוא הלבנה תגדל לגודל המקורי שלה, שזה כמו השמש, שני המאורות הגדולים. אז אולי יש שייך לברך ברוך אתה השם יוצר המאורות. אז עוד פעם, אולי תברך בתפילה ותפתור גם פה, אבל אולי יש ברכה מיוחדת רק על זה. והיה אור הלבנה כאור החמה. מה שמעניין זה המשך של הפסוק, ואור החמה יש שבעתיים, אז הם עוד פעם לא באותו גודל. אם אור החמה יש שבעתיים, זה שאלה שכותב אותה הריף,
הריף רבי יהודה פטאיה, ביאור שלו על בית לחם יהודה, על עץ חיים, באשמתות סוף הספר, דף סמכבב תורה א', אני תמיד אוהב את סוף הספר, תמיד אני הולך לסוף הספרים, לאשמתות, לזה, תחפש, חפש, יש שם מתוקים, הרבה מאוד מתוקים, שלא תמצא בתוך הספר. נו, אני קורא מה כותב הרב יהודה פטאיה, ביותי דורש והיה אור הלבנה כאור החמה, שאלה אותי ביתי מסעודה, הנה שאלה מהרבנית מסעודה פטאיה, טוב, מה שאלה אותי ביתי מסעודה? אבא, הרי שמעתי ממך הרבה פעמים שלעתיד יהיו בית מלאכים משתמשים בכתר אחד, היינו הלבנה והחמה יהיו באותו גודל, אז מה זה שאומר בסוף הפסוק ואור החמה יהיה שבעתיים, משמע הוא יהיה גדול ממנה, ולא משתמשים בכתר אחד? ולא יכולתי לענות לדבר. כך כותב רבי יהודה פטאיה. אמייזין, יפה מאוד שהוא מביא את השאלה של הבת שלו, ויותר יפה שהוא מודה על האמת ולא יודע את התשובה על השאלה של הבת שלו, אבל אולי אחרי כמה שנים גלגלו אותי לעולם כדי להביא תשובה לבת שלו. אז אני מקווה שהקדוש ברוך הוא יקרין את הסרט הזה בגן עדן לרבנית מסעודה, שתוכל לשמוע את את התשובה שיש לי על השאלה, השאלה במקום, שר כוח מסעודה, רבנית, רבנית מסעודה. לא, הייתה צדיקה, בכלל, היו תקופות, הם היו כולם גאוני עולם קדושים, אבל הרבנית מסעודה באמת הייתה משהו. אני חושב ככה, אני כמובן יש לי ראיה לזה, הזוהר כותב, תיקוני הזוהר, תיקוני דף חף, אומר שם הזוהר שגם זה נקרא חמה, וגם אימה, שזה הבינה, גם היא נקראת חמה. מי שמשפיע הוא נקרא חמה, כי החמה, היינו השמש, משפיעה, היא לא מקבלת מאף אחד. הירח מקבלת שמש, השמש לא מקבלת מאף אחד. מהאין סוף ברוך הוא, לא ניכנס. בפשט, השמש היא מטאור עצום של אור. היא לא מקבלת מאף אחד. עכשיו, כשמדברים על משפיע, אז זה משפיע למלכות. אז זה נקרא חמה. אבל זה הוא חייב גם הוא לקבל. וממי הוא מקבל? מספירה שמעליו, הבינה. מי הספירה שמעליו? אמא. היא נקראת בינה. היא משפיעה לזה. אז אם כל משפיע נקרא חמה, אז איך אמא נקראת? חמה. אז אמא ביחס לזה נקראת חמה, זה ביחס למלכות נקרא גם הוא חמה, כי מי שמשפיע נקרא חמה. וכך צריך להבין את הפסוק. והיה אור הלבנה, שזה המלכות, כאור החמה, שזה זה. ואור החמה זה אמא כבר, יהיה שבעתיים. אתה מדבר בכלל על אמא בסוף הפסוק, לא על זה, וממילא באמת שתי מלאכים בכתר אחד, זה ונוק אותו גודל. מה שכתוב שהוא יהיה שבעתיים החמה, זה בכלל על אמא, שהיא גם יהיה לה עילוי, וגם לאבא יהיה עילוי, ואריך ועתיק ואחף ונקודים ועקודים ותאירו והכל עד למעלה. פלא עצום! כפיים לי? תודה רבה. עזבו, עזבו. אתם צריכים לבד, לא משנה, נו. פעם הבאה. פעם הבאה. בכל מקרה, רבותיי, אחר כך מצאתי שנשאל בזה כבר מרן הבן ישחי בשו"ת תורה לשמה סימן תפיים ג' פלפל בזה, תסתכלו שמה, ואולי יברכו יוצר המאורות, או אולי צריך לברך יוצר המאורות, זה הרבה יותר מעניין, וגם גם השמש והירח כאן רומזים לשמש והירח העליונים, אז אולי גם זה ונוק יהיה להם עילוי, מה זה אולי? ודאי יהיה להם עילוי. על הישועה רבותיי, האם ראוי לברך על הישועה שבו להלקת קופך וו כותב נבואה? שבו להלקת היה לפני מרן הבית יוסף, הוא היה מרבותינו הראשונים והוא כותב נבואה. בואו תשמעו את הנבואה שלו. למה אומרים במנחה של שבת ואני תפילתי לך אדוני את רצון אלוהים ברוב חסדך ענני באמת אישך? מה זה קשור למנחה של שבת? כותב שבו להלקת שתקנו את זה במנחה של שבת, כי זה רומז לעתיד לבוא ליום של הגאולה שלנו, בשביל צרה אחרונה שכמו אלוניית המעולם בעקבות בעקבות המשיחה, בעקבי החץ, אחרי 9 חודשים שנאמר לכם נתנם עד עת יולדה ילדה, והיום האחרון תכבד הצרה מכל מה שלפניה, ויהיה יום שבת, טילים, כתבמים, אני מוסיף, כן? וכל היום תהיה צרה עד עת מנחה, ואז בעת מנחה אלה שישארו ייכנסו לבתי כנסיות ובתי מדרשות ויזעקו
ואני תפילתי לך השם את רצון, תענה לנו, וכתיב בעת רצון העניתיך, וביום ישועה עזרתיך, ואז יתגלה המשיח ביום שבת, הוא יבוא לפני, כי הוא לא מגיע בשבתות, יבוא בשבת, והיינו בשובה ונחת תיוושעון, כלומר בנחת תיוושעון, יום שכולו נחת זה יום שבת, והגאולה תבוא בשבת במנחה. כך כותב שיבולי הלקט רבי צדקיה הרופא. לפי זה, אולי צריך לברך על הישועה הזאת, האו נעלם או ישראל בעת צרה, האל המושיע. לא ככה אנחנו מברכים? מתי מברכים את זה? מתי מברכים את זה? או, האו נעלם או ישראל בעת צרה, או שברכו שובר אויבים ומכניע זדים, את כל המחבלים הערומים, או שברכו הרב את ריבנו ואדן את דיננו, נוקם את נקמתנו, המשלם בו לכל אויבי נפשנו והנפרע לנו מצרינו, ברוך אתה השם, הנפרע לעמו ישראל מכל צריהם, האל המושיע. אולי זה בפורים, אולי אז, אגב יש כאן חמש פעמים נו, ריבנו, דיננו, נקמתנו, נפשנו, מצרינו. רבנו ארי כותב שנו זה תמיד דינים, לכן אתה רואה שבמנחה של, בערבית של מוצאי שבת, שאז הדין מתעורר בעולם, סטרחה יוצאת בעולם, אומרים והינו עמד אדוני אלוהינו עלינו, מעשה עדינו, כוננו, מעשה עדינו, כוננו, הוא אומר שמה, ויכוון את כל האי פעמים נו, הם בגמצריה מנצפח, שהם סצות חמישה גבורות שבעשייה, למתק אותם על ידי הבינה, נקראת נועם. לכן כשאימא רוצה להזיר את הילד שלה שעשה מעשה כונס, מה היא עושה לו? נו, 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 נו. למה נו נו? אף על גב דלו ידיים, חזלי הוא חזה. גמרא במגילה ג' נו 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 נו, למה נו נו? למה לא משהו אחר? אלא היא, נו זה רמז לדינים, תיזהר, תבוא עליך, זה עכשיו. אז עושים לה נו נו וזהו. יכול להיות שנצטרך לברך גם גאל ישראל או גואל ישראל. אולי גם לברך מתיר אסורים, שיתיר אותנו מהגלות. ויכול להיות, ויכול להיות שצריך לברך גם עוד ברכה של מקבץ נדחי עמו ישראל, כי כל עם ישראל יבואו מכל פזורות תבל, וגם יכול להיות שנברך משמח ציון בבניו, כי כל ארץ ישראל שנקרא ציון יבואו אליה הבנים שלה מכל קצוות הארץ, והזוהר כותב שהיא שמעת שופר גדול, על זה אנחנו מתפללים תקע בשופר גדול, אתה שומע קול שופר, אולי צריך לברך, שומע קול תרועת עמו ישראל ברחמים, אולי אפשר אפילו להוסיף היום ברחמים, כי זה יהיה היום של הגאולה, ואולי גם מברך בונה ירושלים או מנחם ציון בבניין ירושלים כשנראה את בית המקדש נבנה, ואולי מברך גם המחזיר שכינתו לציון שנראה את השכינה נכנסת, והפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים כשהשכינה תחוף על כל ירושלים, האל הנאמן בכל דבריו, אפשר לברך כשנראה את כל הגאולות, כל הנבואות מתקיימות, הטוב והמטיב, שנראה שהקדוש ברוך הוא מטיב לא רק לנו, גם למתים, גם ליושבי חוץ לארץ, גומל חסדים טובים לעמו ישראל, אנחנו נראה פה המון חסדים שהשם יעשה איתנו בסוף, ומלך המשיח שחלק מכבודו ליראב, או שחלק מחוכמתו ליראב, אבל אני אומר שתיהם נכונים, הוא גם יהיה מלך והוא גם יהיה חכם, אז גם מכבודו ליראב, גם מחוכמתו ליראב, אז יש עוד הרבה, וגם אומר הזוהר בנוח סמך ג' עמוד ב', שנזכה לכתרים שאיבדנו אותם בהר סיני, אז שייך לברך עותר ישראל בתפארה, כי נזכה לאותם כתרים. בקיצור רבותיי, יש לי עוד הרבה, מה נעשה, נראה לי מספיק לכם הברכות האלה. רב שלמה זלמן אוירבך, במנחת שלמה, בחלק א' סימן צדיק א' עוד כבזיין, הוא אומר שכמן שהמשיח הוא גם מלך וגם חכם, האם אפשר לאחד את שתי הברכות האלה ביחד ולברך שחלק מחוכמתו ומכבודו לעיריו, או שמה לא, זה שתי ברכות, שחלק מחוכמתו לעיריו ושחלק מכבודו לעיריו, האם אפשר לאחד אותם או לא? הוא אומר רגע, אם אתה רוצה לברך מזונות ורוצה לברך שהכל אתה יכול לעשות, ברוך אתה השם אלוקנו מלך העולם בורא מיני מזונות שהכל נהיה בדברו, לא, אז הוא אומר גם פה לא, אז ממילא אפשר, לא הבנתי למה הוא לא משווה את זה לברכה האחרונה על הארץ ועל המחיה ועל הכלכלה ועל תנובת השדה, אני יודע מה, ועל פרי הגפן ועל הפירות, כן אתה כן יכול להכניס שתיים, אז למה הלכת לברכה ראשונה ולא אחרונה? יש ליישב. בקיצור הבאתי לכם פה אולי איזה 20 ברכות שאפשר לעשות בגאולה, אנחנו נחכה בעזרת השם ונראה פני משיח צדקנו והוא יערה עלינו רוח ממרום שנדע איזה ברכות נברך ואיזה לא. יראו עינינו ישמח ליבנו בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, יצא הקדוש ברוך הוא לזכות צרה לברכה אחרי בעליים תורה.